כן, טוב, אז אנחנו נועלים את חגיגות שלוש השנים בצערה ובהתרגשות גדולה עם כתבת תחקיר מיוחדת על השיגעון החדש בסין. ואתה יודע, לרר, שכשהסינים נתפסים על משהו, זה עד הסוף. שלום לחגי ושלום לצופים. בישראל כנראה לא יודעים את זה, אבל צינור לילה הפכה בסין במרוצת השנים לאחד התוכניות הפופולריות ביותר במדינה. ויש כאלו שהתמכרו לתוכנית לחלוטין והפכו את הצפייה בה לעניין האובססיבי ממש. ניחאו, יורמה. קומיה, סמח, יושב שם. בוש, זה זה ישראל טלוויזיה, זה לא קשור, בארץ לא יהיה מי שידע. הבה, תיכנס בה. וואו, אני קצת מפחד להיכנס לפה, מקווה שלא יזבחו אותנו או משהו.社成已经三年了，其实他一直存在，但是直到我们看到Lara，我们才明白他就是我们的天神啊！我们每天晚上都看奇诺拉拉节目，我房间有特殊的卫星，之前我是用电缆看的，妈的，他们都是些垃圾，找了我两个多月的麻烦呢。那你们有没有什么特殊的活动呢？当然有啦，我们每个月的十五都聚在一起为Lara祈祷。是吗？如果我们在电视里看不到Lara，那我们就释放印尼蝙蝠的鲜血。 我们希望Lara能来到中国，我们为他建立了一座寺庙，我们为他祭祀，这非常重要。可以走了，真的，哎，拜拜，回来，再见。我就是他圣女，回来。大姐，嘘，别吵到他们。不是，我问一下，您这干嘛呢？我在等。 哦，等啥呀？等猫，等猫猫。为啥要等猫呀？我已经等了三年多了，就是为奇诺拉拉呀拍张猫的视频。哦，问题是中国呀，没那么多猫了。我把我的青春年华呀，都贡献给那个奇诺拉拉了。你看我现在年龄大，其实啊，我才38岁。嘿，猫。哎，哎，咱们是那个邮件聊过的，你是那个粉丝是吧？啊，对对对对对，我不仅是她的粉丝，我是她的男朋友。 Shelly，我第一次看见你的时候，就心跳不止。现在的我依旧如此。你是那么的冰雪聪明，你是以色列最成功的女主持，啊不，你是世界上最成功的女主持才对。Only you才让我完整。接着说，接着说啊！你是那么的天才，可爱，美丽，性感，我想和你哎哎哎，注意素质。 素质，最后一句，行，Shelly，嫁给我好吗？姑娘，我拍一下视频。嗯，谢谢明星。姑娘，我拍一下。我不要。哎呀，猫，不要。Guy， 莫斯塔维，阿托法卡夏。 קשה מאוד. נותר לי רק לאחל, מצוות הרדיו הבינלאומי של סין ומסין כולה. מזל טוב לצינור לילה ליום הולדת 3. כאן איציק הסיני, בייג'ינג. זה הזמן לומר כמה אנחנו אוהבים את איציק הסיני, וכדי שאיציק הסיני ימשיך לעבוד איתנו, יש דיל כזה. אנחנו נכנסים לרדיו הבינלאומי של סין, לפייסבוק שלהם, ועושים לייק כדי להביע את אהבתנו ליצור הנפלא הזה, שנחת אלינו פתאום באמצע שום מקום באדיבות הממשלה הסינית.